יאללה, היום אני עומד לעלות את אל פרימו לאלף גביעים, אוקיי? עוד מעט אני מגיע לזהב איתו, אבל ממש עוד מעט. יש לי גם חלקה חדשה של קורטיסדו. בום! איזה פיצוץ, ראיתם? וואי, איזה קליל זה. אל פרימו. תראו שאני מוסיף את זה. סתם הסרטון לא עומד לעלות אותו לאלף, אני עומד לעלות אותו לזהב הסרטון. רק לזהב הסרטון. ואני רק בכסף. ואני רק בכסף. אבל לא רק אמרתי להראות לכם שאני רק פה, אבל הייתי פה. טוב, זה היה הסרטון של היום. ביי. מקווה שנהנית.